ברגע אחד של מבט ושתיקה התחברו להם מתוך אפלה, ממקום כמו שעוד לא נודע. בפעימות הלב אני מתחיל כבר לטעות אם לחבק אותך, אז ככה פתאום שוב להעיר בי חלום שנמות. ואיתך רוצה לגעת בכל, רוצה לדעת הכל. ליבי יוצא אלייך אהובה, לוחש לך מילותיי מרוב תשוקה, נסחף איתך אל תוך האהבה. רוצה אותך קרוב קרוב ללב, עושה אותך עמוק עמוק בלב, אומר לך עד כמה אני אוהב. לקחי את פניי בין ידיים רכות, תני עד בלי די נשיקות, את מעירה בי חלום שנמות. ראי את עיניי מדברות בשלווה, את מנשקת, זורחות מאהבה, איך אישוניי מסמיקים לי מבוכה. ואיתך רוצה לגעת, לירן כהן יכול לבעוט, ולירן כהן בועט! רוצה לדעת לירן כהן פותח את הדרך בפעם הראשונה בהרכב הראשון, והנה הוא נותן את התשובה. איזה כדור אדיר שלו מכניע את שביט אלימלך ומחטף פתח תקווה, מחטף פתח תקווה כל הניצחון של החטפת. לירן מסוגל את הכדור האחרון של מכבי, לא רק איתו, לא מפניע לו, אומר לך עד כמה אני אוהב. שלום לאורי יוזן, מסר בולם אותו טוב, ועכשיו פרדה יוצא להתקפה, סולין מצד אחד, בסטיאניני מצד שני, פרדה נשאר עם הכדור, ופרדה יכול לגול, משאיר את זה לבסטיאניני, 2-1 למכבי פתח תקווה. דני פרדה לא כבש, אבל דני פרדה חתום על השער הזה, כי הוא שם גדול מאוד שמבשל לבסטיאניני את ה-2-1 הזה על מכבי, על הפועל פתח תקווה. שער של מכבי, לא